השנה החדשה והתחלות חדשות. דני דגן שלנו הצטרף לטירוני חטיבת הצנחנים וגם לצנחנים של 1982. הנה. כל הזמן צנחן, כל הזמן מוכן, כל הזמן נדן, מאז ולעולם, כל הזמן צנחן. החבר'ה שמגיעים לחטיבה זה אנשים עם הכי הרבה מוטיבציה בצה"ל. אנשים שרוצים לעשות שירות משמעותי, אנשים שחשוב להם לתרום, אנשים עם ערכים. בעייתי לא הייתי מגדיר את עצמי, לא כאילו עכשיו הייתי שם פס על כולם. אבל כן הייתי עושה שטויות. מה? שאם זה להתחיל לעשן בגיל קטן, שאם זה לשתות בגיל קטן, שאם זה לעבור על החוק. דברים כאלו שאתה פשוט נגרר אליהם עם הזמן, כאילו אתה הולך. מה זה לעבור על החוק? כל מיני דברים. אין כמו, אני מקווה שיצליח, שיהיה גיבור, לא לתייש עם זה. ממש לא לעשות את זה טוב, טוב למדינה, גם לנו. תשמע, בהתחלה אתה מנסה לתת את הפוש, להגיד לו שכדאי ללמוד, זה עוזר בעתיד, אבל שזה לא מצליח, ושולחים אותו לעבוד, שיפרנס את עצמו. האמנת שתתגייס בכלל? האמת שלא. לא. כי גם 12 שנות לימוד אין לי בגרויות, וגם עבר כזה טיפה פזיז, מה שנקרא. כל דבר שהייתי מתחיל אותו, לא הייתי מסיים. אז אמרתי, אני אלך לגיבוש, גיבוש של צנחנים. ואם אני אסיים אותו, זה אומר שבאמת חולל בי שינוי כלשהו. 15 שניות, הייתם בצד. והשינוי באמת קרה. את החבר'ה בשכונה החליף אברהם במפקד קשוח שצועק 20 שניות זוז. הצטרפנו אליו ואל מחלקה 2 ביום שבו הם עושים את צעדיהם הראשונים בדרך להפוך ללוחמים ופוגשים את המטווח בפעם הראשונה. נשק תהיה מוכן? נשק תהיה מוכן! בין לבי למטה, שם מכוונים. יש? בוא תראה לנו, מה פגעת כאן? באמת שלא כל כך פגיעות. מה לא כל כך? אתה לוחם על, לא? לא, איפה? שעוד הרבה לעבור בשביל להיות איזה לוחם. חיילים רבים עוברים בתיכון קורסים אזרחיים המכינים אותם לשירות הקרבי. מתברר שגם הפלייסטיישן הוא מדריך קדם צבאי. היום תחום משחקי המחשב, המולטימדיה, בעיקר המוחשי, הוויזואלי, חיילים הם מגיעים עם איזשהו, נקרא לזה, בסיס וידע בנגיעה בנשקים שהוא הרבה יותר משהיה אפילו כשאני התגייסתי. אבל זה לא מחליף את המציאות ואת התחושה של הפעם הראשונה שחייל חווה את הרטע הזה. זה חברה שלי. נועה, תכירו. הבן אדם הראשון ששאל אותי, אמרתי לו, זה הדבר הראשון שאמרתי לו. צנחן. להיות לוחם או להיות צנחן? צנחן. במשך שנים נכשל הניסיון לגייס את בני העדה. אז השנים האחרונות, כל חייל שלישי מיוצאי אתיופיה הגיע לכלא צבאי בשלב כזה או אחר של שירותו, ומאות לא הצליחו לסיים שירות צבאי מלא. אלה שבח צנחנים מתברר הוא משהו אחר. כיום בכל מחלקה יש לפחות כמה חיילים בני העדה האתיופית. כנראה שחזונו של בן גוריון בנוגע לצבא העם מתקיים במחלקה 2. יש פה הרבה חיילים בודדים, עולים, חבר'ה מהעדה האתיופית, מכיניסטים, שינשינים, קיבוצניקים, חבר'ה דתיים שבאו מישיבות, מירושלים. מה פגעת? איפה פגעת? בראש. כדור בראש, מה הסיפור? מאיפה אתה? יוון. אתונה. אתה מאתונה? כן. יש יהודים באתונה? טיפה. כאילו 1,000 מקסימום. בכל היוון אולי 2,000 משהו כזה. שאני רוצה להיות רמטכ"ל, ורמטכ"ל דרוזי ראשון, לא סתם רמטכ"ל. אני רואה את עצמי מפקד, רואה את עצמי קצין, רואה את עצמי הרמטכ"ל האתיופי הראשון בעתיד. בהתחלה זה קשה, אבל אחרי זמן, אחרי לגור עם אנשים מכל גם יש כמה חיילים בודדים מכל העולם מפה, אז... השאלה מה זה דרוזי, מה זה, והמבט המוזר הזה זה היה אולי ביומיים הראשונים, ועכשיו כולם חיילים מן המניין. נגיד אני אתיופי, אני לא חשבתי שנתחבר לביינישים או לחבר'ה שבאים ממקומות אחרים, שאני לא מכיר. וזה בשבוע אחד אתה כבר, זה גיבוש אחד גדול. אין לי חברים אתיופים, עכשיו יש לי חבר אתיופי. ביינישים.
יש את הביינישים, נכון? את הדתיים, אני חברים דתיים. חבר'ה סתם, אוכלוסיות שונות. יודעים להסתדר איתם, זה לא כזה פשוט. אבל מסתדרים. מאיפה אתה? אני מקיסריה. עכשיו עוד משהו שאני רוצה להסביר, זה שיש לנו פה 8 תרגילים, ככה שזה יוצא חצי דקה עבודה ומנוחה. רוב האימונים שלהם בהתחלה של הטירונות היא בלי מוזיקה. זה סוג של שבירת קרח כזאת, שלאט לאט זה הולך, אחרי זה גם עושים להם ספינינג, שזה בכלל אימון מטורף עם מוזיקה ו... מדרגות, ספינינג? ספינינג לא, ספינינג זה אופניים. כן, יש חדר אופניים. כן, יש פה 2 חדרי כושר, יש פה חדר ספינינג. מדסים בצבא, עושים עם רמקולים, עם מוזיקה. באמת? עם מוזיקה, רמקולים. בתוך העולם ספורט, בתוך המגרש. רמקולים וזה. פעם בצחני המוזיקה היחידה שהטירונים שמעו הייתה צעקות המפקדים. הפגשנו את מחזור 82, גדוד 890, כדי להבין מה השתנה. אנחנו לא היינו ישנים בלילה, כל הזמן הקפצות, כל הזמן מטרטרים אותנו, לא אוכלים כמו שצריך בזמן, משגעים אותי, יציאות הביתה היו יוצאים פעם בחודש עם מסוקים, גרועים. אתה לא היית ישן בלילה. בסדר, ואכלנו קש כמו שאומרים. היום זה לא כמו שהיה פעם. חייל מכיר, הוא יכול לקרוא על מהלך ההכשרה שלו באינטרנט, רואה את הדברים בטלוויזיה. הכל היום הרבה יותר נגיש. שאם היית עושה איזה משהו לא טוב, אז היית צריך להקיף את הבניין, להקיף את הברזייה, להקיף את כל זה עם הפקל שלך עליו. תספר לו על הלילה שנשארתי שבת בגללך. תקשיב, מה זה הקאדרים לעלות את קבר השייח? עם המזרונים, עם המזרון הקומות? זה הקאדרים. זה לעלות, כמו ארטבון. אתה היית שור זוהם. החשיבה היא שלכל דבר שאנחנו עושים, צריך להיות תכלית. ואם אנחנו רוצים לוחמים טובים, דיסטנס וקאדרים זה לא תמיד התשובה. אין תחליף לדיבור בגובה העיניים של המפקד. חייל אם הוא רץ ומקיף איזשהו פריקאסט, זה לא באמת מחשל אותו. מה שמחשל אותו, החיכוך הקשה הזה עם השטח, עם הכלי נשק, בדרישות הגבוהות, זה מה שמחשל את החייל. האימונים ברמה ובפלטפורמה הכי גבוהה, זה מה שיחשל אותו. פרדי, הקאדרים זה מה שעשו אותו חייל. אם לא היו הקאדרים, הוא לא היה חייל. אני מסכים. אני אומר לך, זה מה שחינך אותו, כי הוא ידע רק בכוח. אני מסכים, אבל מהילדים שלנו, אני לא הייתי רוצה שהילד שלי יעבור את הקאדרים ואת ההשפלות שאנחנו עברנו. שאומר בלבנון ש8 חודשים רק הכילו אותו אבק ורק ראה שחור, הוא מגיע לשם ואומר, בוא'נה, עכשיו זה הזמן שלי להתפרק, עכשיו אני כבר לא מאכילים אותי אבק, אני לא רואה שחור, אז יאללה, אני אעשה מה שבא לי. אבל לוחם ש8 חודשים מסבירים לו מה המשמעות למה הוא עושה. הוא מגיע גם לקו וגם ללבנון, וגם כשהוא טוחן וגם כשהוא עושה המון שמירות. הוא יודע מה הוא עושה פה, הוא עושה את מה שצריך. לפני שהתגייסתי היה לי תמיד פיתוח עצמי. חשבתי שאני לא יכול, ושכביכול יכול להלבי השינוי הזה, אז כאילו כן גיליתי מי אני. ואני מודע לכך שיש לי כוחות מאוד גדולים ועצומים, שזה אם זה לסחוב את עצמי במסע, ואם זה לסחוב איתי עוד איזה 3-4 אנשים שאני יכול, אז כן, אני לא אוותר לעצמי. כל פעולה שאתם מבצעים, נסו אברהם וחבריו אומנם סיימו את המסע הראשון שלהם, אך לפניהם עוד מאות קילומטרים בדרך לקומתה האדומה. אבל כשמסתכלים עליהם, מבינים שממחלקה 2 של גדוד 202 יצאו לא רק לוחמים מעולים, אלא בעיקר אנשים טובים. טוב, סיגל גם